I'm Ami Horowitz, and the world is up in arms with Israel defending itself against Hamas brutality and slaughter. The Arab world is apoplectic with rage. But what about the Arabs that know Israel best, the Israeli Arabs? Where do they stand? So when the Hamas attack happened on October 7th, did your heart break just like any other Jew, any other Jewish Israeli? בטח. מה, אני לא בן אדם? כולנו. מדינה שלנו, בטח. כואב לי על כל ילד שנראה, גם מפה וגם מפה. כן. שם זה ילד וזה ילד. וכולם אותו דבר, שווים. אז כואב גם על שני צדדים, זה לא צד אחד. כואב לי על כל יהודי. ברגע שנהרג ערבי או יהודי, לא משנה, זה בן אדם. Israelis, are they looking at you differently now because of the attacks? לא, אותו דבר. אותו דבר, בבוקר היו 5 יהודים. בוא תשב אצלי יום שלם ותראה איך כמה יהודים באים לי פה, גם חיילים באים לי פה ומכבדים אותם אחד את השני, וכל סבבה, יעני, הכל טוב. היחסים הם טובים. Still. הם לא השתנו. תמיד יש את הקיצונים משתי הצדדים שעושים את הבעיות, אבל לרוב הכל בסדר גמור. אין גזענות, לא מרגישים שיש בינינו מלחמה, בוא נגיד, שיש גזענה, יעני. אין. So the rockets fell here in Jaljulia. ג'לג'וליה, כן. נפלו אצלנו בג'לג'וליה גם. אז אנחנו מקבלים את המכות מכל הצדדים. כן, זה קשה. נהרגו 30 ערבים ישראלים. הטיל לא מחליט שזה ערבי או יהודי, ישראלי, הטיל נופל. ישראלים, זהו. ברגע שהטיל נופל, הורג את כולם. גם אני פורח כמו שהם פורחים, יעני. הטיל לא אכפת אם זה ערבי או יהודי. כן. בטח, בסוף שזה מפחיד, יעני, מפחיד לכולם. So do you think that Israel and that the Israeli army is trying to kill civilians on purpose? הוא לא הורג את הילדים בכוונה. הוא לא יהרוג בכוונה. ממש מנסים כירורגי לא לנסות לא לפגוע באזרחים. אם קורה משהו שנפגעים אזרחים, אז זה בטוח לא הכוונה וזה לא קורה במכוון. אני לא חושב שישראלי הוא מתכוון להרוג, אבל במלחמה יש דברים שקורים שזה לא בשליטה. אני חושב שצהל נמצא כרגע, יש לו מטרה, הוא הולך על המטרה שלו, יהיה שקט. זו דעתי. אני לא יודע אם הם צודקים או לא צודקים, אני לא אוכל להגיד לך בוודאות. למה כל העולם אומרים שהישראלים רוצים להורג את כל האזרחים שם? זה טעות של העולם. טעות גדולה של העולם. לא מבינים את ההסברה ורואים את הדברים, את התמונה מצד אחד. חד סטרית, זה לא נכון בכלל. In this situation right now that Israel finds himself in, do you stand with Israel? כן. אתה עומד עם ישראל. ברור. אני תמיד ישראלי ואומרים ישראלי, אני ישראלי לכל דבר. You stand today with Israel? יס. אנחנו פה בישראל, תראה, חיים בשלום, חיים בשקט, עובדים, מפרנסים את המשפחות שלנו, וזה הכל. לא אגיד לך שאנחנו תחת כיבוש או תחת זה, כי מגיע לנו את כל הזכויות של העם של מדינת ישראל. זה אין ספק ואין ויכוח עליו. היא נותנת, מה שהיא נותנת ליהודי, היא נותנת גם לערבי הישראלי. אני נולדתי במדינה הזו, חייתי במדינה הזו, אוהב את המדינה. זו מדינה שלך. מדינה שלי. CNN and BBC, when they're talking about Arab Israelis, they say now, they change it to say Palestinians living in Israel. But you don't feel that way. You feel like you're Israeli. אני ישראלי, כן. כולם אומרים שאנחנו ישראלים פה. כן. ישראלים קודם. כן. קודם כל ישראלים.